היי, אני הדס, ואתם יודעים כי די הרגע סיפר לכם. מה שהוא לא סיפר לכם זה שאני אוהבת שוקולד. מי כאן גם אוהב שוקולד? יפה, כולכם תוצרים מאוד מוצלחים של טעויות היסטוריות. ואני לא אסביר לכם למה. חשבתם פעם למה אנחנו נראים כמו שאנחנו נראים? למה אנחנו הולכים לשניים? למה יש לנו יחסית מעט שיער בגוף אבל המון שיער לראש? ולמה אנחנו אוהבים שוקולד? התשובה לכל השאלות האלה, ועוד הרבה מאוד, היא אבולוציה. אפשר לך בתא או? אוקיי. התמונה הזאת זה אחת התמונות הכי פופולריות במערב, היא הודפסה על מיליוני או מיליוני חולצות, וכמו כל מן, גם יש עוד הרבה מאוד גרסאות משלה. עכשיו, התמונה הזאת מראה איך האדם מתפתח מהקוף. אבל למה בכלל האדם מתפתח מהקוף? כאילו, מה היה רע לנו שהיינו קופים? וגם עוד שאלה היא, איך הוא עשה את זה? שאלות האלה קשורות אחת לשנייה, ואנחנו נתחיל מהשאלה של למה עשינו את זה. ובכן, כשאנחנו מדברים על אבולוציה, המילה הקוד הכי חשובה היא הישרדות. עכשיו, כל מין רוצה לשרוד ולהמשיך ולחיות כמה שיותר ולהעביר כמה שיותר, לייצר כמה שיותר צאצאים שימשיכו את המין שלו הלאה. עכשיו, כמו שהמשפט המוכר אומר שהחזק שורד. המשפט הזה הוא לא נכון, שיקרו לכם כל החיים שלכם. המשפט האמיתי הוא שמי שמותאם ביותר הוא זה ששורד. ממש כמו בהישרדות שמי שמנצח ולא הולך לאי המתים, זה לא מי שנראה יותר טוב בבגד ים, אם כי זה יכול לעזור, אלא מי שמנצח זה מי שיודע לשחק את המשחק כמו שצריך. מי שיודע להתאים את עצמו לחוקי המשחק הוא זה שמנצח. אז החיים האמיתיים זה ממש כמו הישרדות. מי שיודע לנצל את הסביבה שלו בצורה הכי טובה, הוא מי שישרוד הכי הרבה זמן, יהיה לו הכי הרבה צאצאים, ויוכל להמשיך את, את, את המין שלו הלאה. עכשיו, זה למה אנחנו עושים את זה, כי אנחנו רוצים להתאים את עצמנו יותר לסביבה, ושיהיה לנו כמה שיותר צאצאים. השאלה היא, איך עושים את זה? איך עושים את זה? איך אנחנו מייצרים מישהו שהוא מותאם יותר? אנחנו עושים את זה בעזרת מוטציות. וכן, כשאני אומרת מוטציות, אני מתכוונת לאקסמן. עכשיו, לפחות ברעיון הכללי של שינוי ב-DNA שנותן לך יכולות שאין לאנשים אחרים. אבל בניגוד לאקסמן, שהציעו כל מיני מוטציות לא אפשריות כמו לשלוט על מזג האוויר רק באמצעות כוח רצון, או להיות פה צעיר ומעצבן בצורה בכלל לאנשים, אין כאלה דברים מהשינויים האמיתיים, שינויים שיכולים לעזור לנו לשרוד. איך קורות המוטציות האלה? ובכן, זה ה-DNA, פחות או יותר, כן, כל הביולוגים הקהל, לא מחרוג אותי, אבל כבר סיפרו לכם על ה-DNA, תודה קרן, אף על המדה, אז אנחנו נדלג הלאה. על ה-DNA יש הרבה מאוד גנים שהם קובעים, כן, איך אנחנו נראה. עכשיו, ה-DNA מכפיל את עצמו כל פעם שאתה מתחלק, ויש לנו שני עותקים של DNA. עכשיו, הרעיון התיאורטי הוא שכל פעם שה-DNA מכפיל את עצמו, הוא יראה בדיוק אותו דבר כמו קודם. רק מה? זה לא תמיד מצליח. הרבה פעמים העתק הוא לא מדויק, ואז יש שינוי. ואז נגיד, היה לנו שינוי באזור שקובע איך היד שלנו תיראה, והיד שלנו פתאום תשנה את הצורה שלה. אם השינוי של הצורה ייתן איזשהו יתרון לפרט שהשינוי הזה קרה בו, אז הפרט הזה יצליח לחיות הרבה יותר זמן, הוא יצליח להעמיד הרבה יותר צאצאים, לאט לאט כל הצאצאים שיצאו, יהיו בעצם עם השינוי הזה, כי גם הם יצליחו לשרוד יותר זמן וגם הם יצליחו להעמיד הרבה יותר צאצאים מכל שאר הפרטים האחרים בסביבה. עכשיו, כשהמוטציות קורות, הן יכולות לתת שתי יתרונות. היתרון הראשון הוא יתרון לשרוד יותר זמן, ולזה אנחנו קוראים ברירה טבעית, והיתרון השני שהמוטציה יכולה לתת זה יתרון שיותר אנשים יצעקו לך, תעשה לי ילד, ולזה אנחנו קוראים ברירה זוויגית. כלומר, יותר אנשים רוצים להיות, או יותר פרטים רוצים להיות הבני זוג שלך. דוגמאות לברירה טבעית זה למה אנחנו אוהבים שוקולד. המרכיב העיקרי בשוקולד, הבאתי אפילו דוגמה להוכיח לכם שלא מאמין לי, זה סוכר. לא רק בשוקולד הזה, בכל השוקולדים שיש. עכשיו, סוכר, כן, לא קקאו. סוכר זה אחד הדבר, זה מרכז, זה המון המון אנרגיה. עכשיו, בשביל לשרוד אתה צריך הרבה מאוד אנרגיה, כי יש הרבה מאוד עבודות שצריך לעשות. האלמנט הראשון שהצליח לזהות שהסוכר זה משהו טוב, שזה משהו שעוזר לו, בעצם הוא קנה לעצמו יתרון. כי הוא ידע איפה הוא יכול להשיג הרבה אנרגיה שתאפשר לו להמשיך לשרוד כמה שיותר זמן.
כיוון שהוא שרד יותר זמן, הוא העמיד יותר צאצאים, שהשינוי הזה עבר גם אליהם. וגם הם הצליחו לשרוד יותר זמן, כי הם ידעו איפה למצוא מזון שטוב להם. ולכן אמרתי שאנחנו כולנו תוצאה של טעות היסטורית. לפני המון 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 שנים, הייתה איזושהי טעות שקבעה שסוכר יהיה לנו טוב, ומאז עד היום כולנו אוהבים שוקולד. עוד דוגמה לברירה טבעית, זה היכולת שלנו לעמוד על שני רגליים. כי האמת שלא עביר שינוי גדול כל כך. הקופה הראשונה שהבועה שלה זזה ככה שתוכל לעמוד באופן יציב, היא הצליחה לברוח יותר טוב מהאויבים שלה, והצליחה לאסוף מזון בצורה יעילה יותר, ואת ההמשכת אני כבר מבין. הדבר השני שיכול לעזור, כמו שאמרנו, זה הברירה הצביגית. יותר אנשים רוצים שאתם תעשו להם ילדים. אחת מהדוגמאות לזה זה למה יש לנו יחסית מעט שיער על הגוף, אבל הרבה מאוד שיער על הראש. קופים משקיעים הרבה מאוד זמן בלהוציא קינים אחד לשני. עכשיו, ברגע שמגיע מישהו שאין לו שיער על הגוף, הוא אומר בעצם, לי יש גנים טובים, לי אין קינים, שווה לעשות את ילדים, כי גם הם יהיו מוצלחים, ולכן גם הגנים שלך יעברו הלאה. עכשיו, הרבה פעמים הברירה הטבעית והברירה הצביגית נלחמות אחת בשנייה, הן לא הולכות ביחד. הדוגמה הכי טובה, אולי, זה הטווס, שיש לו זנב ענקי ומאוד יפה. עכשיו, הזנב הזה מצד אחד מושך הרבה נקבות, מצד שני הוא גם מושך הרבה מאוד טורפים. אז הזנב נשאר אצל הטווס, כי הרבה ילדים היו עם הזנב העצום הזה, אבל מצד שני הוא חי חיים קצרים. אז הטווס בוחר חיים קצרים אך פורים. אז מה ראינו? ראינו שאבולוציה קובעת לנו הרבה מאוד דברים. היא קובעת לנו מה שאנחנו אוכלים כשאנחנו אוהבים שוקולד. היא קובעת איך שאנחנו נראים שאנחנו מצליחים את הרגשתיים. היא קובעת לנו איך אנחנו בוחרים בני זוג על ידי זה שיש לו שיער או אין לו שיער. עכשיו אני מזמינה אתכם ללכת הביתה, להסתכל על המראה, ואחרי שתהיינו קצת לבוא ולחשוב, למה איזושהי תכונה כלשהי היא בעצם יש לנו אותה? למה איזה יתרון נבנה לנו באבולוציה שגם על זה שהיא תישאר אצלנו? אוקיי, אז אחרי שראינו שהאבולוציה היא קובעת כל כך הרבה דברים ביולוגיים, השאלה הראשונה שעולה היא, האם יש אבולוציה חברתית? האם זה קובע לנו גם את איך החברה שלנו נראית ומתנהגת? והתשובה האינטואיטיבית היא כן. כי אנחנו לא מעבירים רק גנים לילדים, שאנחנו מעבירים לנו תרבות ומנהגים וכל מיני טקסים. אז אם הייתה חברה, נגיד, שהבינה שלהתרחץ זה טקס חשוב וטוב, כי זה גורם לזה שיותר פרטים ישרדו, אז הם ילמדו את הילדים שלהם שזה גם טוב, וטקס רחצה יהפוך להיות טקס קבוע. עוד דבר אנחנו יכולים לקחת מהמאבק החברתי שהיה בקיץ האחרון, כן, שכולם רצו בית. האדם הראשון, דמותות האדם הראשונות שהיו באפריקה, הם לא היו צריכים בית, לא היה להם מקום קבע, הם נדדו ממקום למקום. למה לנו כל כך חשוב בית? כי שהקבוצת הצעדים הלקטים הראשונה באפריקה התיישבה, היא גילתה שהרבה יותר קל להיות במקום קבע, כי אתה יכול לגדל יותר חקלאות, לייצר יותר מזון, וככה שיהיו לך הרבה יותר אנשים, והרבה יותר לשרוד, ובעצם למלא ככה את כל כדור הארץ. ולכן, מאז, אנחנו בעצם מחפשים את מקום הקבע שלנו. אז מה שראינו עד עכשיו, זה שאבולוציה יכולה להסביר הרבה מאוד על איך הגענו למקום שבו אנחנו היום, גם מבחינת איך שאנחנו נראים וגם מבחינת איך שאנחנו מנהגים. השאלה היא, האם היא יכולה להסביר גם את העתיד, על איך ייראה האדם בעתיד. עכשיו כאן, זה לגמרי תרגיל מחשבתי. כן, כי אין לנו שום, עוד לא בנינו מכונת זמן, אנחנו לא יכולים לדעת מה יקרה בעתיד. אז אנחנו יכולים לנסות ולחשוב ולנחש. אז התקופה שבה אנחנו חיים היום, כן, זה תקופה של ידע. מה שהולך לא אפשר זה הניחושים שלי מה יהיה. זה תקופה של ידע. זה תקופה שבה מי שרוצים אותו בתור בן זוג זה החנון ההייטקיסט, כן? זה עליית החנונים. הייתי אומר שיכול להיות שעוד כמה שנים כולם יוכלו לעשות את התנועה הזאת, כי אני נגיד לא יכולה, ותאמינו לי שזה מאוד מקשה עליי בקהילת החנונים בה אני מסתובבת. עכשיו, אבל ברצינות. האם באמת מנת המשכל של אנשים תעלה, כן? כיוון שהבני אדם חכמים יותר יבחרו בתור ההורים המוצלחים יותר, והם יעבירו את הגנים של החוכמה שלהם הלאה, או שיקרה בדיוק להפך, כיוון שהיום אנחנו יודעים שבעיקר מסיבות סוציולוגיות, שדווקא אלה שאין להם ידע, הם אלה שיוצרים את המשפחות הגדולות יותר, אז אולי יקרה בדיוק הפוך, ואנחנו דווקא אלה שיש להם פחות ידע, יהיה להם יותר צאצאים, ולכן הם אלה שיהיו הבני אדם העתידיים. עוד דבר מעניין שלחשוב מה יקרה בעתיד,
זה העניין של השוקולד, מה היה המקום שלו. כי בעבר השוקולד באמת נתן יתרון בברירה הטבעית. אבל היום, כאשר מודל היופי הוא להיות רזה, השוקולד בעצם מפריע בברירה הטבעית. מי שאוהב שוקולד ואוכל הרבה שוקולד, יש לו פחות סיכוי היום שיהיה ילדים. עכשיו, אם נגיד עוד מיליון שנה, עדיין מודל היופי הזה יישמע. מה יקרה לגנים שלנו? עכשיו, אני לא חושבת שיבצרו אנשים שלא יאהבו מתוק או לא יאהבו שוקולד, למרות שכבר היום יש כאלה. אבל ההשמנה היא תלויה עוד הרבה מאוד גנים, אז יכולים להיות שני אנשים שאוכלים בדיוק אותו דבר, ואחד השני והשני לא. לכן יכול להיות שמה שאנחנו כן נראה יותר, זה את האלמות של הגנים האלה שגורמים לנו לאכול ולהשמין, ככה שאולי סוף סוף נוכל לאכול שוקולד בלי נקיפות מצפון. אז מה שנתתי לכם, נתתי לכם הרבה שיעורי בית. נתתי לכם לחשוב על למה אנחנו פה היום, ואולי איך אנחנו נראה בעתיד. אתם מוזמנים לשלוח לי תשובות באימייל, בפייסבוק או אחרי הרצאה. תודה רבה לכם.